והשנה חגיגות ה-80 שהסתיימו במופע גדול ובמפגש בנים מרגש. בנים, חברים לשעבר, הגיעו מכל קצוות הארץ ואפילו מן העולם. נכון, הארי? אתם מכירים אותו? זה הארי. איזה הארי. אריה, אריה מגן שיבולת, אתם לא מכירים, בלי הזקן. היום הארי מגלגל לטקס, לביבות, במנהטן. כל החברים מוזמנים לחדר האוכל, נכון, הארי? On the house, אה? ודאי, איזה שאלה. אוקיי, חברים. כמה טוב שבאת הביתה, כמה טוב לראות אותך שוב. ספר מה נשמע, ספר, ספר איך היה, למה לא שלחת גלויה, לא שלחת גלויה. כמה טוב שבאת הביתה, קצת רזה, אבל זה חשוב. עשית חיים, עשית דברים, ראית קצת צבעים אחרים, ראית קצת צבעים אחרים, כן, צבעים אחרים. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב טוב, כמה טוב שבאת הבאת, בית זה אומר כבר הכל. היה לך חם, היה לך קר, עכשיו יותר מאושר, יותר מאושר. אז כמה טוב שבאת הביתה, כאילו כשיצאת, יצאת רק אתמול. הכל פה נשאר אותו הדבר, אתה עכשיו יותר מבוגר, עכשיו יותר מבוגר, כן, יותר מבוגר. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב טוב. באמת חשבת עליי, כמה טוב שבאת, שבאת הביתה, כמה טוב שבאת אליי, כמה טוב שבאת אליי, כן, שבאת אליי. כמה שטוב אתה כאן, כמה שזה טוב טוב, כמה טוב שבאת הביתה.